אז אנחנו במעבדה מספר 6, בעצם נתחיל לדבר סוף סוף על מודלים. אז מודל לינארי, זה המודל הראשון שבו אנחנו נבצע רגרסיה. מה זה רגרסיה? רגרסיה בעצם זה להתאים קו למידע שלנו, והקו הזה הוא קו, במקרה שלנו זה קו לינארי, linear regression. הקו הזה בעצם זה המודל. בעצם הקו הזה הוא יהיה קו הקו שדרכו אנחנו מנבים את מה שהמודל בעצם מנסה לגלות. וכרגע אנחנו עוסקים בסימפל linear regression. למה סימפל linear regression? כי הרגרסיה הזאת שאנחנו נטפל בה היא רגרסיה דו-ממדית. מה זה אומר דו-ממדית? שיש לנו משתנה אחד בלתי תלוי ומשתנה אחד תלוי. בעצם אנחנו רוצים לנבא, בואו ניקח דוגמה, בהינתן הטמפרטורה, אני רוצה לנבא מה כמות הפריחה שתהיה לי. אז המודל שמתאר פה, נגיד בדוגמה הזאת, את הניבוי, זה הקו הישר הזה. זה בעצם קו הניבוי של אותו מודל. כלומר, המודל הזה באופן ספציפי מנבא שכשהטמפרטורה היא 30 מעלות, נגיד פה, אז כמות הפלאור בד, זה הניצנים באותו שדה או באותה דגימה או באיפשהו, זה פריחה של פרח מסוים, היא 9. לא יודע 9 למה, אבל זה לא עקרוני, כן? זה רק דוגמה. אז אנחנו רואים שהתפזורת פה היא בערך תפזורת של קו לינארי, אז אני יכול להעביר איזה קו מגמה לינארי שיתאר לי את המודל, ואז אני יכול לנבא. נגיד, אני יכול לנבא, תגידו לי אם הטמפרטורה, החורף הזה תהיה בממוצע 25 מעלות, אז אני מצפה למספר פרחים בערך פה, בערך בסביבות ה-7, 7-8. אוקיי? וזה הכוח שאנחנו נצליח להשיג היום. אנחנו נתחיל לעבוד על מודלים לינארי. שוב, מודל לינארי פשוט, simple linear regression, כשיש לנו רק משתנה אחד תלוי ומשתנה אחד בלתי תלוי. אז פשוט פשוט, אבל זה לא כזה פשוט להחליט בעצם מי הוא יותר משתנה בלתי תלוי. כלומר, מי הוא המשתנה הבלתי תלוי, מהו ה-X, שבאמצעותו אני אוכל לייצר את המודל הזה, שייתן לי איזה מודל לינארי עבור אותו Y, עבור אותו משתנה תלוי. וזה מה שאנחנו נתרכז בו היום, אנחנו נמצא לגלות את ה-X הזה. אז נביא ספריות ונסתכל על הדאטה סט שאנחנו עובדים עליו. אז לדאטה סט הזה קוראים ה-Housing DF. בעצם מה שאנחנו רוצים לנבא, אני כבר אומר מה ה-Y שלנו, ה-Y שלנו זה מחיר הבית. בהינתן X מסוים, נתון מסוים על הבית, וזה נתון אחד יחיד, כי אנחנו בסימפל linear regression, אם היינו לא בסימפל, אז יכולנו אפילו להסתכל על כמה נתונים, על כמה פיצ'רים, על כמה משתנים בלתי תלויים. אני רוצה לנבא את המחיר של הבית. אז בואו נסתכל על הטבלה הזאת, אני אריץ את כל השורות פה, בעצם את האינפו, את ה-head, בואו נסתכל, בסך הכל יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 עמודות, 6 עמודות, כשעמודת הפרייס היא העמודה הראשונה פה, זה המחיר שאותו אני רוצה לנבא. כלומר, יש לי את הגיל של הבית, את מספר אחרי העסקה שיש בבית, את מספר חדרי השירותים, את מספר חדרי השינה, את שטח הסלון, זה בסקוויר פיט, כן? בסקוויר פיט זה אומר, בערך שימו פה נקודה אחרי שתי הספרות הראשונות, זה בערך 20 מטר מרובע של סלון, והמחיר בדולרים, באלפי דולרים, 142,212. בסדר? אז כמה בתים כאלה יש לי? 1,057 בתים, ואני רק אגיד לכם קודם שעשיתי כבר פעולות שהן צמצום הטבלה. הטבלה הזאת הייתה טבלה עם איזה 30, 20 או 30 עמודות. אני לקחתי רק מספר עמודות כדי שיהיה לנו יותר קל לעבוד. בסופו של דבר, אנחנו נרצה להצטמצם לטבלה מאוד מאוד קטנה, שיהיה בה
עמודה אחת עבור ה-Y, ועוד עמודה אחת עבור ה-X. אז מבין המועמדים שיש לי פה, 1, 2, 3, 4, 5, 5 עמודות, אני צריך לבחור עמודה אחת שתתאר לי הכי טוב את המחיר. זו המטרה שלי היום. אז בואו נסתכל שנייה על, נבדוק האם יש missing values, אני רואה שאין לי missing values, אין לי נאנים בטבלה, סוד, היו נאנים, אני אהבתי אותם כבר. בואו נסתכל קצת על הסטטיסטיקות, זה יעזור לנו להבין מה הולך פה. אנחנו רואים שהמחיר הממוצע הוא 167,000, אבל שסטיית התקן היא מאוד גבוהה, 77. בואו נסתכל, הבית הזול ביותר הוא 17,000 דולר, מחיר 17,000 דולר, והיקר ביותר 600,000 דולר. אז שימו לב שיש לנו פה מנעד מאוד רחב של, או טווח מאוד רחב של ערכים. מבחינת גילאים, אני רואה שהבית הממוצע הוא בגיל 28, אבל גם פה סטיית התקן ממש גדולה, יותר מהממוצע, 34, ובאמת יש לי בית שרק עכשיו חדש, מה שנקרא, מהקבלן, עם אפס שנים עליו, ויש לי בית בין 250 שנה כמעט, 247 שנים. אוקיי? אז אלה בעצם, זה ככה הרגשה הראשונית של, של הנתונים שלי. בואו נחשוב שנייה, האם יש פה נתונים שהם לא הכרחים, או נתונים שחוזרים על עצמם, בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות, זה לנסות להעיף אחת מהעמודות כבר בשלב הזה, כמו שעשינו במטלה. האם יש איזו עמודה פה שלא עוזרת לי לנבא את המחיר? שאני יכול להגיד, אני לא צריך אותה, מבין כל העמודות שפה. מבין age, האם הגיל של הבית משפיע על המחיר שלו? בטח שכן. בטח שכן, בית שהוא ישן, בין 200 שנה, הוא כבר, הכל מתקלף, צריך שיפוץ, לא צריך שיפוץ, הכל עוד בארצות הברית עם כל הקור, כל הפייפס, כל הצינורות צריכות החלפה, באמת עדיף לקנות בית חדש, ובית חדש כנראה יעלה יותר מאשר בית ישן עם איזה חורבה. מספר אחרי העסקה בבית, האם הוא הכרחי לאותו מקום? בואו אני אספר לכם סוד. לא חושבת. כן, את לא חושבת, אבל אני אספר לך סוד שמאוד מאוד חשוב עסקה בחורף בבתים כאלה, בשכונה שבו לקחו את הנתון הזה. אז כן, אז אנשים יבואו ומחפשים בית עם הרבה אחרי העסקה. אז לכן זה חשוב להם. וגם בית שיש לו עסקה, מספר אחרי העסקה, אז כנראה שהוא גדול יותר. ולכן זה כן ישפיע על המחיר. או יכול להיות שאם יש בו הרבה אחרי העסקה, אז אולי הוא ישן. ואז המחיר שלו יהיה נמוך. בכל מקרה, נראה לי שזה משהו שכן יכול לתרום לי מידע. לכן אני לא אוריד אותו מראש. אני לא מכיר כל כך לעומק את זה, אבל את הנתונים אפשר לעשות EDA ולראות באמת מה הקשר בין fireplace לפרייס. Bathrooms, האם מספר השירותים בבית משפיע? בהחלט שכן. מספר חדרי השינה, בהחלט שכן. האם גודל הסלון משפיע? בהחלט שכן. ולכן מה אני יכול להגיד? שאין לי איזשהם עמודות שאני יכול כבר עכשיו לזרוק. אם הייתי יכול, אם הייתי כבר עכשיו זורק אחד, אז היה לי פחות מועמדים. אני מזכיר לכם, אנחנו רוצים לצמצם, להגיע לעמודה אחת בלבד. עמודה אחת, שהיא הפרייס, זה ה-Y, ועוד עמודה אחת שה-X, שזה כל, אחד מהחמישה הנותרים. מחמשת העמודות הנותרות. טוב. בואו נסתכל, אולי יש איזו עמודה שיש לה הרבה אאוטליירים. אז כדי שנוכל להסתכל על כל הבוקס פלוטים באותו פלוט, אנחנו נעשה את הדבר הבא. אני אנרמל קודם את הטבלה. בסדר? הסיבה שאני מנרמל היא רק כי אני רוצה להציג הכל ביחד. אני עוד לא מנרמל בשביל שלב בשביל שלבים יותר מתקדמים של לעבוד על להריץ פונקציות מסובכות ודברים כאלה, אני רק רוצה לנרמל בשביל שיהיה לי אפשרות להציג הכל באותו קנה מידה. איך אני יודעת, אבל לפי איזו שיטה של נרמול אני... לא משנה, כי תראי שאני מנרמל במין מקס, כי זה מכניס לי את הכל בין 0 ל-1, זה מה שאני רוצה. אז במקרה הזה, מין מקס זה מה שאני רוצה, אני רוצה הכל בין 0 ל-1, רק כדי להציג אוטליירים.
בסדר? בואי נציג את האוטליירים קודם, ואז את תראי שזה באמת מה שהיית צריכה לעשות. אז אני כאילו עושה הפוך, אבל בכל מקרה, את תקבלי את ה... את תראי את זה בעיניים, ואת תביני למה עשינו ככה מראש. אוקיי. טוב? ואם לא, אז תגידי לי, אבל אני בטוח שיהיה בסדר. השנייה אחת. אז בואו נראה. אנחנו בעצם צריכים בשביל לעשות סקיילינג, אנחנו צריכים לעשות אימפורט למה? אם רצינו מיקס מק, מין מקס נורמליזיישן, אז אנחנו צריכים מין מקס סקיילר. נכון? עכשיו בואו נשתמש בו. מין מקס סקיילר. ויצרתי מופע שלו, קראתי לו סקיילר. כדי לייצר טבלה שהיא טבלה שבה כל הערכים הם מנורמליים, אני רוצה לקחת את הטבלה הזאת, נשים אותה פה למטה, כדי שנוכל לראות את ההבדל. בסדר? אני רוצה את הטבלה הזאת, אבל שהערכים יהיו מנורמליים. אז אני צריך להשתמש באותו סקיילר, ואיך אמרנו שקוראים לה פונקציה? קוראים לה fit transform. fit קו תחתון transform. והיא מקבלת את הטבלה. היא יכולה לקבל עמודה, והיא יכולה לקבל את הטבלה שהיא רוצה לנרמל. אז הטבלה קוראים house and deal. לתחום את זה בדאטה פריים? כאילו ב-PD דאטה פריים או משהו? זה מה שזכרו לי. זה כבר דאטה פריים. את העמודה? כן, העמודה הייתי צריך להעביר אותה כדאטה פריים, אתה צודק. בסדר? מה שהוא מקבל, ה-Fit Transform, זה דאטה פריים. לכן אם הייתי רוצה נגיד רק אחד מהם, נגיד רק את הפרייס, אז הייתי צריך לשים במרובעים ולרשום פה פרייס. נקודה טובה. אבל כרגע אני רוצה את כל הטבלה. לכן בגלל שאני רוצה את כל הטבלה, זאת כבר טבלה, זה כבר דאטה פריים. אז, ואז קיבלתי דאטה פריים מנורמל, ואני רוצה להציג את ההד שלו, אממה, כשאני מריץ את השורה הזאת, קורס. למה זה קורס? אז כבר אני אגיד לכם, וגם כתוב פה, שמה שמוחזר לי מהפונקציה הזאת, זה בעצם NumPy Array. אז אפשר לרשום פה, כדי להסביר למה זה קרס. הפונקציה הזאת מחזירה NumPy Array. בואו נראה איך בעצם נראה NumPy Array. NumPy Array הוא לא כמו Data Frame, אני לא יכול להריץ עליו Head, אבל אני כן יכול לעשות Slicing נגיד מהשורה הראשונה עד השורה החמישית. נכון? זה כמו Python רגיל, חיתוך. ותראו מה אני רואה. אני רואה את הערכים, הם אכן מנורמלים, אבל זה בהחלט לא דאטה פריים. אז איך אני יוצר דאטה פריים מהנאמפי הרי הזה? אני פשוט יכול להשתמש בבנאי של דאטה פריים. ותראו מה אני עושה, אני פה, אני נותן pd נקודה דאטה פריים. עוטף את כל זה בסוגריים. ועכשיו בואו נראה מה קורה. אופס. זה גם עובד, אין בעיה, נקודה head אבל, כדי שנראה באמת שהד עובד. אז הנה קיבלתי עכשיו טבלה, הבעיה שמה שהעמודות איבדו את השם שלהם, נכון? אז איך אני מחזיר את השם? אני אומר, בוא ניקח את השמות של העמודות, שזה ה-columns, מהדאטה פריים המקורי, שזה ה-housing, נקודה columns. ועכשיו, תראו מה קיבלנו, בדיוק את אותה טבלה של מקודם, רק הפעם הערכים מנורמלים בין 0 ל-1. אוקיי, אז עד פה איך מנרמלים טבלה שלמה. בואו נריץ את הקוד הזה פה, הוא כבר מוכן לנו, אני אעבור עליו כדי להסביר מה קורה, מה הוא עושה בדיוק, אבל התוצאה היא לפנינו, התוצאה היא באמת, היא בוקס פלוטים, ובעזרת בוקסלוטים אנחנו מזהים אאוטליירים, אז אנחנו רואים את כל אחד מהעמודות והאאוטליירים שלהם. לפני שאנחנו עוברים על הקוד שיצר את הפלוט הזה, בואו נדבר על מה שאנחנו רואים. אז קודם כל אנחנו רואים שלכל אחת מהעמודות יש אאוטליירים.
ושבוע שעבר התחלנו לדבר על אאוטליירים, ואמרנו האם האאוטליירים חשובים, לא חשובים, האם אני אמור להסיר את העמודה, אם יש בה הרבה אאוטליירים, האם האאוטליירים האלה אומרים לי משהו, לא אומרים לי משהו, ועכשיו בואו ניקח את האאוטליירים שיש פה, ונשתמש בקונטקסט של הטבלה שעליה אנחנו עובדים, או המודל שאותו אנחנו מנסים לייצר. בעצם המודל שלנו אמור לדעת, לגלות את המחיר, בהינתן אחד מהעמודות פה. אז אני צריך לשקול האם אני מסיר את האאוטליירים האלה או לא מסיר את האאוטליירים האלה. אם אני מסיר את האאוטלייר מה-H, בוא נבין קודם כל מה האאוטליירים האלה של ה-H אומרים. יש הרבה, יש לא מעט. אבל האם הם נותנים לי מידע חשוב? בעצם מה האאוטליירים אומרים? שרוב האוכלוסיית הבתים הם בטווח הזה של בין 0 ל-0.3, שאם אני מסתכל על זה כעל טווח, אמרנו שהגילאים הם בין 0 ל-250, אז שרובם הם בערך עד 100, עד גיל 100, זה רוב הבתים, ושאר הבתים הם הרבה יותר מ-100. האם זה נתון שאני יכול להסתמך עליו, או אני צריך אותו, הוא חשוב לי, או שהוא לא אומר לי כלום והוא סתם מבלבל אותי ועדיף לי להעיף אותו? עכשיו הוא מבלבל. כן, ואני אומר אותי לא כבן אדם, אלא כאת המודל. האם המודל צריך לדעת מהנתונים האלה? כן. הוא בטח, בהחלט. אנחנו הרי אמרנו שככל שהבית יותר מבוגר, אז כנראה שהמחיר שלו יותר זול. אז כנראה שיש קשר בין מחיר לבין אייג' ולכן האאוטליירים האלה חשובים לי. אני לא יכול להעיף את השורות האלה עם האאוטליירים. האאוטליירים זה בעצם החריגות. כן, זה החריגות. זה משהו לא במרכז, משהו לא כמו כולם, כמו הרוב. ולכן, במקרה הזה, זה אומר משהו. זה נתון שאני חייב לקחת אותו בחשבון. בסדר? אז אני לא יכול להעיף אותו. אותו דבר, הפיירפלייס, הבאטרום, הבדרום והליבינג ארי. זה שיש פה חריגות, זה אומר משהו על המחיר. יש לזה השלכות על המחיר, וגם לחריגה, החריגה הזאת היא מוצדקת. ומכיוון שהיא מוצדקת, אני לא יכול להיפטר מהאוטליירים, ולא משנה באיזה מהעמודה מדובר. שאלה איך זה השפיע לנו על המודל. זה עדיין יהיה מדויק. אז אני יכול לתת לזה יותר משקל ופחות משקל, ועל זה אנחנו נדבר בהמשך, בסדר? אם יש לי הרבה אאוטליירים, אני יכול לבחור בפונקציית מחיר שהיא מתחשבת בזה, ואני יכול גם לבחור בפונקציה שהיא מענישה בעקבות אאוטליירים. כלומר, יש לי דרך לווסת כמה חשיבות אני נותן לאאוטליירים במודל שלי. בסדר? אבל נגיע לזה עוד כמה שיעורים. בינתיים היום אנחנו רק נגיד שבכיוון שהאאוטליירים האלה הם חשובים לי, אני לא יוכל להוריד את השורות שבהם יש אאוטליירים מטבלת הנתונים. עד פה אאוטליירים. בואו נבין את הקוד שיצר את הסרטוט הזה, כי הוא חשוב לנו להבנה. אז הקוד מתחלק לשניים. בואו נסתכל על החלק הראשון. והחלק הראשון אומר כזה דבר, אני אעשה קצת צ'יטינג ואני אוסיף עוד קוד, שורת פה קוד למעלה, כי אני רוצה להדפיס לכם. אתם רואים את C? C זה בעצם מה? זאת רשימה, נכון? רשימה, אתם רואים מרובעים פה ופה, אני עוד לא אומר איך היא הייתה בנויה, אני רק רוצה להריץ לכם, שתראו את התוצאה, את מה יש ב-C. עכשיו תראו, זה רשימה שבנויה מ-1, 2, 3, 4, 5, 6 סטרינגים, אתם רואים מחרוזות, הם בתוך קווט כאלה. בואו נראה בעצם איך ייצרתי את המחרוזות האלה. אז הנה המחרוזת, HSL, וכל פעם אני מכניס ל-HSL איזה H אחר, אתם רואים 0.72, 144, 216, 288, 360. אז איך אני מחליט כמה? יש לי פה לולד for, כמובן שלא הזכרתי, אבל מדובר ב-List Comprehension, כן? List Comprehension זה כשאני שם לולעת for בתוך קוד של, של List, בתוך מרובעים של List. אז אני עובר בלולעה על טווח של ערכים בין 0 ל-60, זאת הפונקציה הזאת, Lean Space. Lean Space מחלקת לי את הטווח בין 0 ל-60 למספר החלקים שאני אגיד לה פה. מספר החלקים שאמרתי זה כאורך מספר העמודות, כלומר כמספר העמודות, כמה עמודות? יש לי 6 עמודות, אז אני אקבל 6 איברים.
וכל פעם מה אני עושה? לוקח את ה-H הזה, שזה ה-0, 72, 144, השישה חלקים האלה, ומכניס אותו לתוך איזה סטרינג. מה קיבלתי? קיבלתי HSL, סוגריים, טה-טה-טה-טה-טה. מה זה אומר לי? ה-HSL הזה, אם אני פה שנייה נכנס לגוגל ורושם HSL color, ויכנס ל-color HSL, תראו מה עשינו בעצם. HSL זה hue, saturation ו-lighting. בעצם הם שלושה פרמטרים שקובעים לי צבעים, כמו RGB, מי שמכיר. רק שזה שונה, אז כל פעם הזזתי באיזה 70, אז בהתחלה היה לי אדום, אחרי זה צהוב כזה, אחרי זה ירוק, אחרי זה כחול, אחרי זה כחול יותר קרה, אחרי זה סגול, ואחרי זה שוב פעם אדום. וזה בדיוק מה שקיבלתי, אם תשימו לב פה, רואים? הצבעים של כל אחד מהבוקס פלוטים האלה. אז C זה רק הצבעים. איך אני מייצר את הבוקס פלוטים, כולם ביחד באותו פלוט? אז אני יוצר פלוט אחד, כאילו פיגר אחד, ועכשיו אני עובר, מוסיף טרייסים. עכשיו, איך אני מוסיף את הטרייסים? אני מוסיף בעצם רשימה. אתם רואים? זאת גם רשימה. הנה רשימה, מתחילה פה, מסתיימת פה, ושוב אני משתמש ב-List Comprehension. הנה 4, איזה I, וה-I הזה רץ כמספר העמודות. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אז I רץ מ-0 עד 5 כולל, וכל פעם אני בוחר, אני לייצר בוקס פלוט, אתם רואים, אני מייצר בוקס פלוט, ומכניס אותו לרשימה. אז את הראשון אני מכניס לרשימה, נותן לו את ה-Y שהוא יהיה העמודה הראשונה, אז אני משתמש ב-ILOC עם 0, כי I שווה 0, את הצבע הראשון, כמרקר קולור, C במקום ה-0, ואת השם של העמודה ה-0. עכשיו I גדל ב-1, ועושים את אותו דבר עבור השני, ו-I גדל בעוד פעם ב-1 עבור השלישי, וכן הלאה וכן הלאה. האם הקוד הזה ברור? יש מישהו שהוא לא ברור לו יותר נכון, אני עדיין לא התרגלתי לקטע של הזום, שצריך לשאול הפוך. בשביל מה היה לך את ה-50% ואת ה-50% למעלה? כי קבעתי את השניים, את פה ל-50 ואת זה ל-50. קיבלתי את זה, ואז כל השאר, ואת זה זזתי, רק אחד מהם. אוקיי, וחילקת כאילו את ה... את ה... את ה-H? את של הצבעים שלך, לפי המספר העמודות שלך כאילו, בטבלה, שזה 60, כל פעם זזת? את 360, שזה טווח הערכים, לחלק ל-6. אז קפצתי ב-72 כל פעם. אחד, כאילו, כי יש גם את 0 בהתחלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. הנה, תצטי פה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. סבבה, איף? ואז איך זה הגיע לך ל... אני קצת איבדתי כאילו איך זה הגיע לפיגר שבנית כאילו. כי נתתי לו אותו פה, תראי, C במקום I. אוקיי, סבבה. יש? אחלה. שאלות נוספות? אין. אחלה. אוקיי, אז זה החלק הזה של האוטליירים, מאוד חשוב לשלוט בו. ועכשיו אנחנו שוב מנסים, אני מזכיר לכם, המטרה שלנו היא למצוא את אותו X, X יחיד ומיוחד. הדבר הבא שאנחנו נצטרך לעשות זה למצוא, אולי יש איזה פיצ'רים, אני מנסה להעיף פיצ'רים, ואז אמרנו מה אפשר לעשות? לצמצם פיצ'רים עם קורלציה גבוהה ביניהם. נכון? אז בואו ננסה למצוא איזשהו זוג פיצ'רים או יותר, שיש להם קורלציה גבוהה. לשם כך אנחנו נשתמש בפונקציית קורלציה, שנקראת קור, ונקבל טבלה, מזכיר לכם, שורות ועמודות, שמות השורות ושמות העמודות הם בעצם הפיצ'רים שלנו. בזוגות הקורלציה היא גבוהה, היא 1, כי אנחנו מדברים על אותו, באלכסון, אנחנו מדברים על אותה עמודה בעצם, פרייס עם פרייס, אז הקורלציה בהחלט מלאה, ומה שאנחנו נחפש זה שני דברים. אז קודם כל אנחנו רוצים להעיף פיצ'רים שיש ביניהם קורלציה גבוהה, ואמרנו שקורלציה גבוהה... 0.7 זה יותר... זה גבוה? 0.7 זה גבוה.
0.85 ומעלה. כדי שיהיה לי קורלציה גבוהה בין זוגות, אני מחפש משהו שהוא 0.85 ומעלה. מישהו רואה פה 0.85 ומעלה? לא. לא, אין. במבט ראשוני לא, גם במבט שני ושלישי לא, אבל מה אם הטבלה הייתה ענקית? היה לי יותר קשה. לכן אנחנו הולכים ועושים מה? היטמאפ. היטמאפ עוזר לנו לראות קצת את הדברים בצבעים. ומה שאנחנו ניתן זה עבור ה-X את שם, X ו-Y זה בסך הכל, אולי עדיף להריץ קודם, X ו-Y זה רק השמות פה למטה, זה בעצם שמות העמודות, נכון? אז אני נותן את X כשמות העמודות, זה ה-Columns, וגם את Y בדיוק שיהיו ה-Columns. ו-Z זה הערכים, זה מה שאנחנו רואים פה, אתם רואים שאני מרחף מעל, אני רואה X, Y ו-Z, אז X ו-Y זה השמות, וזאת זה הערכים. איפה הערכים מגיעים? מהטבלה הזאת. זה הערכים שבטבלה. לכן אני מביא את הטבלה. CoreDF. זה השם של הטבלה שהיא מחזיקה לי את הקורלציה הזאת. אז אני מחפש זוגות. זוגות עם קורלציה גבוהה, ואני רואה כאילו צבעים קיים מאוד. הכי קש אני רואה זה 0.42, 0.3. אני לא מוצא שום דבר גבוה. ושימו לב שאני לא מחפש קורלציה עם עמודת הפרייס. בגדול, אם אני מחפש להוריד עמודות, כן? לא את עמודת ה-Y, אני לא יכול להוריד אותה. מחפש לעמודות שביניהם יש קורלציה גבוהה. אז הכי כהם מבחינת, אני רואה 0.42, לא עוזר לי, בוא נחפש הכי בהיר שלא על האלכסון. אז הכי בהיר שלא על האלכסון, הנה אני רואה פה בין living area, לבאטרום, 0.73, אבל זה עדיין לא גבוה מספיק, אני מחפש 0.85 ומעלה, ולא מצאנו. אז מבחינת זוגות של פיצ'רים שיש ביניהם קורלציה גבוהה, אין לנו כזה דבר, ולכן אני לא יכול להעיף את אחד מהם. מה שכן אני אעשה עכשיו, בכל מקרה, זה אני אסתכל אם יש עמודה שיש לה קורלציה גבוהה, למי? לפרייס? לפרייס, נכון, למה שאני רוצה לגלות. כלומר, אני אסתכל רק על על הצד הזה, על העמודה הזאת, או על השורה הזאת, איך שאתם רוצים, זה לא משנה. אבל אני אחפש על פרייס ונגיד פרייס וליבינג אריה, אני רואה 0.75. כלומר, בהינתן הליבינג אריה, יש לי קורלציה של 75 עם הפרייס. אז יכול להיות שיש לי סיכוי טוב לתאר את הפרייס בעזרת הליבינג אריה. מה עם הבדרום? לא משהו, 0.46. מה עם הבאטרומס? לא רע, 0.65. בסדר, בינתיים הליבינג אריה ניצח. בוא נראה אם יש עוד מתחרים? לא. אז מבחינת הכי טובים שיש, הבאטרום, אם אני מסתכל על הבאטרום, אז יש קורלציה גבוהה לפרייס, ואם אני מסתכל על הליבינג אריה, אז גם יש קורלציה גבוהה לפרייס. כלומר, המחיר גבוה, כאשר הסלון הוא בשטח גדול, והמחיר גבוה, כאשר יש לי מספר שירותים גדול. בסדר? זה מה שזה אומר. לא ב-100%, לא בקורלציה מלאה, אבל בקורלציה גבוהה יחסית לכל שאר הפיצ'רים. אפשר לשאול שאלה? כן. בחלק שלמעלה של הקוד, אתה חייבת אותו ב-Z מין Z מקס של 1 מינוס 1. כן. זה לא אמור... תביא לך את זה אוטומטית מהטבלת קורלציה, כי אלה המספרים שהם התנה ביניהם. אתה רואה פה מינוס אחד איפשהו? לא, אבל אני רואה פה... אני מוריד, בוא נוריד, בוא נוריד. שלוש, אז הוא לא אוטומטית יביא לי מינוס. הורדתי, חבל על הדיסקוס. תראה מה קיבלתי הכי קטן פה. אוקיי, הבנתי. אז זה משנה את הסכם הצבעים בעצם. כן, זה רק משנה לי, הוא עושה לי שהכי כאה יהיה לי 0.4, אז אני מעדיף שהכי כאה יהיה... מינוס אחד, ואז יהיה לי, בעצם לא מצאתי את הכי כן, נכון? פיקס, אוקיי, תודה. זה רק עוזר לי יותר, אתה יכול להשאיר את זה, כמו מקודם. אבל אני מעדיף את זה ככה. טוב, אז המסקנה שלנו, שתי מסקנות. אחד, אין לנו זוגות עם קורלציה גבוהה ביניהם, אז אין לי אף פיצ'ר להעיף. שתיים, אז השני פיצ'רים שיש ביניהם קורלציה גבוהה ביותר לפרייס זה הליבינג אריה והבאטרום, כאשר לליבינג אריה 0.75 והבאטרום זה 0.65. אז הליבינג אריה כרגע נראה כמועמד הרציני יותר,
להיות זה שאני אשתמש בו בתור המשתנה ה-X שלי. מותר לי להגיע למסקנה הזאת. טוב, ואני גם רושם את זה פה. תראו, there are no highly correlated features, and the highest correlation is between the price and the living area. אז אלה המסקנות שלי. אז אני תמיד רושם, כי אני לוקח את זה על ה-IT, לא סתם עשיתי את הדברים האלה. אני עושה EDA, אני חוקר, אז אני חייב לתת פה גם דיווח על המסקנות שהגעתי אליהם. גיא, יש לי שאלה בקשר ל... טוב, אולי אני אשאל בסוף השיעור, כי אני לא יודעת כמה זה קשור כאילו לנושא עכשיו ספציפית. לא משנה. זה שיקול דעתך. אני אמשיך, אז בסוף השיעור בשמחה. כן. אז עכשיו אנחנו בעצם מתחילים לבנות את המודל שלנו. זהו, עשינו את כל ה-EDA. אנחנו עדיין לא החלטנו מהו ה-X ומה ה-Y, אבל כשאנחנו נבצע את ההחלטה זה יהיה ממש עכשיו. עכשיו אנחנו צריכים להחליט מה ה-X, מה ה-Y. אז ה-X, עוד שנייה נדבר עליו, מהו ה-Y? אז ה-Y היא עמודה, בסדר? ואני מדגיש עמודה, אני גם אכתוב עמודה ואני אעשה את הררם כדי שיזכרו שה-Y היא עמודה. למה זה חשוב? לזכור שהיא עמודה, כי אנחנו נצטרך אותה כעמודה בפונקציות באות שנשתמש בהן, לכן מעכשיו אני מקבע את ה-Y כעמודה. ומהו אותו, אותה, מהי אותה עמודה? ה-House DF, Housing DF, נקודה, Price, P גדולה. את ה-X, אתם רואים, יש סימן שאלה למעלה למעלה, עוד לא קבענו אותו, בואו ניצור איזה טבלה, XDF, שיש בה את כל המועמדים שלי. איך אני מייצר אותה? אני אומר, בוא ניקח הכל חוץ מהפרייס. איך אני אומר את זה? אני אומר, בוא נעשה דרופ. למי? לפרייס. לפרייס. אני עושה דרופ לפרייס, רק חשוב לציין שהפרייס עמודה, אז ה-axis שווה 1, ולא לעשות in place. למה אני לא עושה in place? כי אני לא רוצה להעיף אותה מה-housing df, אני רוצה להחזיר טבלה שנראית ככה, היא מכילה את כל העמודות חוץ מהפרייס. אז עד כה יש לנו את y שהיא עמודה לבד, שיש בה את הפרייס, ו-XDF זה כל המועמדים להיות ה-X'ים שלנו. X הוא רק אחד יחיד, אלה כל המועמדים. חמישה מועמדים, ואנחנו צריכים להחליט מי הוא אותו משתנה בלתי תלוי, שישמש אותנו במודל. אז איך אני בעצם מחליט? או איך אני... בוא נתחיל באיך אני... איך אני מתקדם? איך אני מפה אני בעצם אומר מי הוא אותו X? אז יש פה ארבע אפשרויות שרשמתי לכם. אפשרות הראשונה היא לנסות כל אחד בנפרד. כלומר, לעשות את הפעולה של ליצור מודל, להריץ אותו, ליצור איזה קו ולראות כמה טוב הקו, קו המגמה הזה או כמה טוב המודל הזה, עבור כל אחד מהפיצ'רים. אחד אחרי השני. שזה מאוד ארוך וסיזיפי ולוקח זמן. אבל זאת האפשרות, אם אין לי אפשרויות אחרת, זה מה שאני אעשה. לא מצאנו, אבל כאילו את המועמד הכי טוב, שזה בעצם... לא, מצאנו חשודים, חשודים. עוד לא סגרנו את העסקה. יש לנו מועמדים רציניים יותר ורציניים פחות. אוקיי. אז יש לנו את ה-living area ואת ה-bathrooms, שאמרנו שהם בעצם החשודים העיקריים, או המועמדים העיקריים. ה-bedroom, fireplace ו-age, לא כל כך. אנחנו לא יודעים אם הם הנכונים לבחור, אבל עוד לא בחרנו. אנחנו צריכים לבחור. אז מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים גם לבדוק, ליצור מודל, רק עבור הגבוהים ביותר, אלה שיש להם קורלציה הכי גבוהה לפרייס, שזה במקרה שלנו, ה-living area וה-bathroom. אז במקום לבדוק את כולם, אני אבדוק רק את אלה שיש להם קורלציה גבוהה יותר. זה גם אפשרות. האפשרות השלישית היא משהו שלא עשינו, וזה להסתכל על גרף שמייצג, כמו שפה עשינו למעלה, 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 אני אעלה פה למעלה. כמו שפה הסתכלנו X, Y, טמפרטורה מול flower buds, אז אני יכול לעשות X ו-Y, לבחור את ה-Y להיות הפרייס, ולנסות כל פעם X אחר, ולראות אם אני מצליח לזהות איזה קו כזה. כי מכיוון שאנחנו עובדים בסימפל linear regression, אנחנו בדו-ממד. מכיוון שאנחנו בדו-ממד, אני יכול אפילו לעשות ציור של זה, אני יכול לעשות פלוט של זה, יכול ליצור גרף. בסדר? אז זה, סליחה, הנה אנחנו פה, אז
זאת האפשרות השלישית, והאפשרות הרביעית, או הדרך הרביעית להחליט איזה מהפיצ'רים הוא הפיצ'ר המתאים ביותר, זה להשתמש במבחנים סטטיסטיים. מבחן כמו P-Value למשל. ואת זה אנחנו נעשה במעבדה שלמה שתהיה לנו עבור נושא שנקרא Feature Selection. איך לבחור את הפיצ'ר הנכון, או את הפיצ'רים הנכונים. איזה פיצ'רים להוריד, איזה פיצ'רים לא להוריד, כי יש לזה משמעות. מישהו יכול להזכיר לי למה אני רוצה להוריד פיצ'רים בכלל? למה אני רוצה טבלה כמה שיותר פחות, כמה שפחות פיצ'רים בטבלה, טבלה כמה שיותר מצומצמת, מבחינת פיצ'רים? אני זוכרת שזוהר אמר בהרצאה שכאילו לפעמים יש יותר מדי פיצ'רים, אז יש... הקטנים ביותר והרלוונטיים ביותר שלא יטו את המודל? אז אני רוצה להוריד דברים שלא רלוונטיים, נכון, והם לא יטו את המודל, זה נכון. ודבר שני, תחשבו שזה בסך הכל מחשב, ומחשב עושה מריץ חישובים, ככל שיש לו פחות משתנים, אלה משתנים, נכון? הפיצ'רים האלה זה משתנים. פונקציה פחות מסובכת, פחות זמן הרצה, פחות זמן הרצה, תוצאות יותר מהירות. אתם עכשיו מסתכלים על טבלאות שהן קטנות. אני יצא לי להריץ קוד ולחכות 3, 4, 5 ימים עד שקיבלתי את התוצאות שרציתי. כאילו זה לוקח זמן. ואנחנו נראה כבר היום שפונקציה רצה, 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 ולוקח לה לא רבע שנייה שאנחנו מחכים בשביל לראות תשובה. אנחנו נחכה כמה שניות. אבל כמה שניות, אז אם השורות היו לא 1,050 אלא מיליון, היו כבר הופכות להיות הרבה יותר מכמה שניות, כבר התחיל להיות כמה דקות, ואחרי זה כמה שעות, ואחרי זה כמה ימים. זה בעצם האיטרציות, נכון? נדבר על זה עוד שנייה. אז טוב, אז אנחנו רוצים, במקרה שלנו, אנחנו מדברים על מודל שהוא מודל עם X1, עם בעצם גורם או משתנה בלתי תלוי, 1. אז אפשר להציג גרפים בדו-ממד של כל אחד מהפיצ'רים ביחס ל-Y. אז יש לנו פה bathroom, bedroom, living area, fireplace ו-H, חמישה מועמדים, ואנחנו ננסה לעשות מה בצורה ויזואלית, בעצם אנחנו מנסים את החלק השלישי, כי את הראשון והשני אנחנו עשינו כבר, ולא הגענו לאיזה משהו חד משמעי, אנחנו מנסים לחזק את החשד שלנו שמדובר ב-living area, נכון? כי living area נתן את הקורלציה הגבוהה ביותר לטארגט, לפרייס, ולראות, אולי באמת אני יכול להשתמש באמצעים ויזואליים כדי לנסות להעביר קו מגמה. אז לפני שאני עובר גם פה על הקוד, בואו ננסה לעשות את זה. אני אקח את הקו הישר שיש לזום להציע, וננסה להעביר קו מגמה. אז ברור לכולם שב-living area זה ממש עובד פצצה. מה עם bedrooms? לא נראה, נכון? אין לי כאילו, יש פה, אין פה איזה משהו מגמתי, יש פה פשוט התרסקות של כל הנתונים נזרקו על כל אורך המחירים לכל אחד מה-bedrooms. bathrooms גם אותו דבר, איזה משהו שאין לי כאילו, יכולתי גם לבחור כל קו אחר, זה לא, אין לזה שום משמעות. גם fireplace, אין פה שום קו. אין פה שום דבר. Age, אולי דווקא ב-Age להעביר איזה קו כזה, מה אתם אומרים, אבל תראו כמה נתונים רחוקים כל כך מהקו. כלומר, מה שרחוק מהקו זה אומר שיהיו לי אי-דיוקים. הם בעצם, אני לא אצליח לנבא אותם בחיים. אז אין שום ספק ש-Living Area הוא המועמד המתאים למודל לינארי, פשוט, כלומר, משתנה אחד שבאמצעותו אני יכול לנבא את המחיר. בעזרת, תיתנו לי את השטח של הסלון, אני אוכל לשער לכם עם איזושהי שגיאה מסוימת מה יהיה המחיר של הבית. מסכימים איתי? כן. מעולה. דרך אגב, ה-age הזה פה,
אם הייתי אומר לכם, תעבירו קו, אבל אתם לא מוגבלים לקו לינארי, נכון שהייתם יכולים לעשות דבר כזה? תראו, אני אנסה, לקחתי צבע אחר. איקס כזה. מה דעתכם? יותר טוב, לא? אתה יכול, אבל עדיין יש מלא סטיות שם. כן, בסדר, גם פה יש סטיות, תראה, הנה, גם זה, גם זה פה. אין, אין... יש משהו שמקביל אותי, אבל כאילו לעשות דווקא קו לינארי? רגע, האם אני יכול לעשות הקו הזה? האם זאת רגרסיה לינארית? זו רגרסיה, לא לינארית. זו רגרסיה לינארית, חברים. זה עדיין נקרא רגרסיה לינארית, אבל פולינומית. כי הקו פה הוא לא קו ישר, אז אנחנו קוראים לזה רגרסיה לינארית, אבל פולינומית, ממעלה גבוהה יותר. מבחינתנו, ההבדל בין משהו שהוא לינארי ולא לינארי, זה לא ההבדל בין משהו שהוא נראה כמו קו ישר או פרבולה או בשלישית, אלא האם ניתן להעביר קו או לא ניתן להעביר קו. אז ניתן להעביר קו ולכן לינארי, מהו הקו? הקו הוא פולינומי, בסדר? ולכן זה רגרסיה לינארית פולינומית כזאת. זה רק משהו שאנחנו נעשה עוד שבוע או שבועיים, אז כבר אני נותן לכם ככה... אז למה אתה לא יכול לעשות את זה עכשיו, נגיד? כי הנושא של השיעור הוא רגרסיה לינארית. אוקיי. X ו-Y. אז זה מה שאנחנו עושים עכשיו. יאללה. אז מצאנו את המועמד שלנו, בואו נסתכל, הבטחתי לכם לעבור על הקוד הזה, אז הוא חשוב גם עליו לעבור, כי הוא קוד שבהחלט יצטרכו גם לקחת אותו ולשנות. אז תראו מה יש לי פה. יש לי בעצם סאבפלוט. סאבפלוט זה לעשות חלוקה, נכון? לשורות ועמודות, אז יש לי בסך הכל שתי שורות ושלוש עמודות. באחת מהמיקומים אני לא משתמש, אבל בסדר, אז שתי שורות, שלוש עמודות. ועכשיו אני נותן את הפרמטרים האלה ל-make subplots, זאת הפונקציה. shared y-axis, זה אומר שאני נותן לכולם את אותו ערך ב-y, לכל אחד מהעמודות האלה. ועכשיו אנחנו מקבעים, או אותו קנה מידה, סליחה, ב-y. אז מכיוון ש-y הוא מקובע, להיות y, זה אותו y של, שהוא הפרייס, בואו נסתכל מה יש ב-x. אז ב-X אני רואה שיש לי בחירה של העמודה, אתם רואים? אני בוחר את העמודה בעזרת ILOX, לפי איזשהו קאונטר. הקאונטר הזה מתחיל מ-0, ורץ עד לאן? עד ל... אתם רואים? הוא עושה קאונט פלוס 1. והלולאה פה זה בעצם שתי לולאות מקוננות, I ו-J. אני כאילו עובר על כל אחד מהמקומות, אני בהתחלה עובר... כמו שעוברים על מטריצה, על השורה ה-0, עמודה 1, 2, 3, ואחרי זה על השורה ה-1, עמודה 1, 2, 3. וכל פעם אני שם את מה? את העמודה, ה-count, ש-count גדל כל פעם ב-1, count 2 שווה 1. זה הכל. כל פעם אני קורא ל-add trace, מוסיף עוד אחד, מוסיף עוד אחד, מוסיף עוד אחד. שימו לב, אני כל פעם נותן את המיקום לפי ה-i ו-j. זה יחסית קוד פשוט. אחר כך אני בסך הכל משנה את המידות כדי להתאים את זה שיראה יותר נחמד על המסך, ומוסיף איזה טייטל. Price by features. זה הכל. די, אני פשוט פספסתי מה שאמרת מקודם, לא היה לי אינטרנט על השורות והעמודות, ממש שתי שורות הראשונות של הקוד. פה? לא, למעלה, כן. שתי שורות, 1, 2, 3 עמודות, 1, 2, 3. סבבה, תודה. בבקשה. טוב, אז עשינו זאת, בחרנו ב-X. עכשיו תגידו לי אתם, האם ה-X זאת טבלה או שזאת עמודה? זה עמודה. טבלה כי היא בשתי דוגריים? מעולה, אתם רואים? טבלה. מרובעיים, מרובעיים. מרובעיים, מרובעיים, זאת טבלה. שימו לב, X גם באות גדולה. כשאני כותב X באות גדולה, זה אומר שמדובר בטבלה. זו אמנם טבלה שיש בה פיצ'ר אחד, אבל זאת טבלה.
אם הייתי בוחר, שם רק מרובע עם אחד, ולא זוג, אז הייתי מקבל עמודה. ואיך נראית עמודה? לא נראית ככה, לא נראית טוב לה. אין בה כותרת, אין בה הבדלים בצבעים, נכון? אז שימו לב ש-X, ונרשום את זה גם פה, וגם פה אני עושה את אותו תררם שעשיתי עבור Y, כי ה-Y היא עמודה, ו-X is a data frame. אחלה. אז החלטנו מה ה-X, החלטנו מה ה-Y, זהו, זה הזמן להתחיל לאמן את המודל שלנו. אז אני מתחיל לאמן. המילה הזאת לאמן מרמזת לי שאני בעצם נותן למישהו, לזה, כאילו אני מתחיל לדבר על בן אדם, אני נותן לו להתאמן כדי שיצליח יותר טוב במבחן. אני בעצם נותן למכונה שלי, למחשב שלי, ללמוד מערכים מסוימים. אני מאמן אותה על הערכים מסוימים. חברים, מכונה שלומדת זה למידת מכונה. ואנחנו מתחילים עכשיו לבצע פה פעולות של למידת מכונה. אני נותן נתונים, אני אומר למחשב שלי, או לפונקציה שלי, או למודל שלי, למכונה שלי, אני אומר לה, תלמדי מאיזשהו, מהנתונים שיש לי פה. יש לי X, ולכל X יש גם Y. לכל living area יש גם מחיר. תסתכלי על ה-X, תסתכלי על ה-Y, ותנסי להתאים איזשהו קו, איזשהו קו מגמה פה. תנסי להתאים איזשהו קו. זה מה שאני אומר למודל שלי, שיעשה. והמודל שלי באמת לומד, הוא לומד מהנתונים האלה. עכשיו, אחרי שהוא למד, אני גם צריך להגיד, לבחון אותו. זה כמו שאני אתן לכם עכשיו סט של שאלות ותשובות למבחן. בסדר? אז אתם לומדים מהשאלות והתשובות, לומדים מהשאלות והתשובות, אבל אז אני רוצה לבחון אתכם. האם אני אקח את השאלות שאני אבחן אתכם מאותו סט שממנו למדתם? אנחנו מקווים מאוד שכן. השאיפה שלכם כסטודנטים ושל כולנו כסטודנטים שכן, אבל לצערנו זה לא עובד ככה, נכון? אנחנו מקבלים שאלות שמעולם לא ראינו. למה? כי זה באמת מה שאנחנו ננסה לעשות למודל שלנו. אנחנו רוצה לבחון אותו על דברים שהוא לא ראה מעולם. אם הוא כבר ראה את הנתונים שעליהם הוא הולך להיבחן, זה נקרא data leakage. זה אומר שהוא ראה כבר את השאלות והתשובות של מה שאנחנו הולכים לבחון אותו. אז קודם כל מה אנחנו עושים? אנחנו מחלקים את הדאטה שלנו לשני חלקים. לחלק שעליו המודל מתאמן, שנקרא ה-training set, ועוד חלק שעליו אנחנו נבחן את המודל, שנקרא ה-testing set. ה-training set, סט האימון, הוא יהיה כ-70%, לא כ-70, בדיוק 70% מהגודל של הדאטה פריים. ואנחנו נבחר שורות רנדומלית. נבחר את השורה הזאת, שורה 1, שורה 15, שורה 70, שורה 8, שורה 1000, שורה 2000. בסדר? באופן רנדומלי. וכל מה שנשאר, ה-30% הנותרים, זה ה-testing set. האם אנחנו דווקא מוגבלים ל-70-30, אפשר משהו אחר? כן, יש כל מיני אפשרויות, אפשר גם 80-20, תלוי בגודל של ה-data set שלי. אם יש לי הרבה דאטה, אז מספיק לי לבחון על 20%. בסדר? זה כמו שאני אתן לכם הרבה מאוד שאלות להתאמן עליהן, אבל המבחן שלי הוא רק כמה שאלות, כן, הוא לא הכל, לא הולך לפי האחוז של השאלות שנתתי לכם ללמוד עליהן. אז אפשר גם לחלק לשלושה חלקים, וגם על זה אתם תלמדו עם זוהר, אבל אנחנו במעבדות נעשה 70-30, באופן כמעט קבוע. אז איך אנחנו מפצלים את הטריינינג סט הזה שלנו, את הדאטה פריים הזה שלנו, לטריינינג ולטסטינג סט. אז יש לנו פונקציה שאנחנו מביאים אותה מ-SKLearn, שנקראת train test split. אוקיי? אז בואו ניקח אותה ונשתמש בה. מה היא יודעת לקבל? היא תקבל את ה-X ותקבל את ה-Y. ופה זאת הסיבה שה-X הוא data frame וה-Y הוא series, כי זה מה שהפונקציה הזאת יודעת לקבל. מה עוד אם תקבל? הפונקציה הזאת צריכה לקבל עוד שני פרמטרים.
הפרמטר הראשון זה בעצם להגיד, אוקיי, אמרנו 70-30, אז כמה לטסט? ה-70 הולך לטריין, ולטסט סייז זה ה-30. אז אני אומר כמה הטסט? זה 0.3, כן? לא 30, אלא 0.3. הוא החלק היחסי שמהווה הטסט, הטסט סט. ועוד פרמטר מאוד מאוד חשוב, אבל אני עדיין לא אכתוב אותו. בסדר? למה? בואו נדבר מה הפונקציה הזאת עושה. מה הפונקציה הזאת יודעת להחזיר לי? היא יודעת לפצל את המידע שלי לשני חלקים. ניקח צבע אחר. כחול. אוקיי, אז יש לנו טבלה, ובטבלה בואו נרשום את האינדקסים, מ-0, 0, 1, 2, עד 1,000. עכשיו, היא פיצלה את זה לשניים, היא לקחה את הטריינינג סט, 70%, ואמרנו טסט סט, הוא 30%. אז אם אני אומר, זה האינדקס שלי, המקורי, אינדקס, אז עכשיו עשינו כזה, היא עושה בלגן, היא אומרת, קח 70% מפה ותבלגן, יכול להיות שפה אני אקבל את שורה מספר 90, אחרי זה 33, אחרי זה 100, אחרי זה 904, אחרי זה וכן הלאה וכן הלאה, 7 ו-58. בסדר? סך הכל 70%. עכשיו, מה שיש בטסט זה בטוח לא מופיע פה, כלומר, אם 90 מופיע פה, אז 91, משהו שלא מופיע, 32, 108, 54, אין, לא, כאילו האינדקסים שלא מופיעים פה, אז השארית נכנס לפה, ו-77. אז 30% פה ו-70% פה. עכשיו אני מתאר לכם סנריו. והסנריו אומר ככה, אנחנו ממשיכים עם הפונקציות, ממשיכים למטה, ממשיכים טה-טה-טה-טה, מריצים את המודל שלנו. כלומר, הצלחנו ליצור איזשהו קו, מגמה. ואז אמרנו, רגע, שכחנו איזה משהו, כן? היפותטית. שכחנו איזה משהו בקוד, אני אחזור להריץ את הקוד מההתחלה, אבל רק את הקוד הזה, באזור הזה. כאילו, עד למודל, את המודל, כאילו, את ההתחלה, אין לי מה לעשות. אני רק רוצה להמשיך ולעדכן את המודל שלי. מה יקרה כשאני אריץ את הקוד הזה שוב? אני אקבל עכשיו מה? בעצם, מחדש, חלוקה של 70-30. ויש סיכוי שמה קרה? שתהיה לי זליגה, data leakage, בעצם ה-91 שהיה פעם פה, הוא כבר לא פה, הוא פה. וה-32 שהיה פה, כבר לא פה, הוא נכנס לפה. כן, פה נכנסו אחרים, נגיד ה-904 עבר לפה, בסדר, וה-33 גם עבר לפה. אבל מה עשיתי בעצם? מה גיליתי למודל? אתם רואים מה אני עושה לו? אני נותן לו עוד תשובות. אני כאילו מגלה לכם עוד את, אני נותן לכם, כאילו מה עשיתי לכם? הראיתי לכם את הפתרון של המבחן. אתה כאילו אומר לו לא, שלא ישנה את זה? איזה משהו? אז רגע, קודם כל נבין את הבעיה, ואחרי זה את הפתרון. הבעיה היא שאני מראה לכם את הפתרונות של המבחן. אתם רואים? אני נותן למודל את התשובות. ואז הוא מתאמן עליהם. חדש, הוא לא שוכח את מה שהוא ידע קודם? אז מה שאני צריך לעשות זה לקבע אותו. לקבע אותו, להגיד, חביבי, הבאתי לך טריינינג סט, תישאר עליו, תנעול עליו. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו נותנים פה עוד פרמטר מאוד מאוד חשוב שנקרא random state, הרנדום קו תחתון סטייט, ואז זה מספר כלשהו שאני בוחר, אני המפתח בוחר, אני אוהב לשים 1, 2, 3, 4, למה לא? בסדר? מה המספר הזה אומר? המספר הזה מקבע לי את המיון הראשוני. ואז שאני אחזור להריץ פה עוד פעם את הפונקציה הזאת, המספר הזה יגיד, תמיין בדיוק, כאילו תעשה רנדום, אבל תקבל את אותה תוצאה כמו שקיבלת בפעם הראשונה. ואז לא יהיה לי data leakage.
סגור? המספר הזה זה כאילו השם של הרנדום בעצם? כן, זה כאילו לאיפה הרנדום הולך באיזושהי פונקציה שלו. זה כאילו פרמטר שאני מכניס לשם. סגור? אז בוא נראה מה עכשיו מה הפונקציה הזאת מחזירה. אז מה שהפונקציה הזאת מחזירה זה x. היא לוקחת את ה-x ומפצלת אותו ל-x train ו-x test. היא לוקחת את ה-y ומפצלת אותו, y קטן קטן, ל-y train ו-y test. בעצם היא מחזירה טופל, רביעה כזאת. עכשיו בואו נבנה טבלה שיש בה את ה-x וה-y של ה-train ואת ה-x של ה-y של ה-test, ואת זה אנחנו עושים בעזרת פונקציה שנקראת merge. merge יודעת לקבל בצד שמאל את, את ה-x נגיד, את ה-x train, ואת ה... בצד ימין היא תקבל את ה... את ה-y train. עכשיו, כדי שלא יהיה לי בלגן עם האינדקסים, אני גם אגיד לה, למרות שזה לא חובה, אבל אני מעדיף להגיד לה, תסתכלי על האינדקס ותעשי עליו את המרג'. אז left index true ו-right index true. למה? זה ש... כי הרי אני מפריד בין ה-x וה-y, כשאני מאחד אותם חזרה, אני רוצה שהם ישמרו על האינדקס המקורי שלהם, שהם יתמזגו לפי האינדקס. אז עשיתי את זה עבור הטריין, אני אקח את אותו דבר ועשה עבור הטסט. אז מה שהיה פעם טריין, הפך להיות טסט, ופה טסט. למה אבל אתה צריך כאילו... למה מחלקים גם את ה-Y לטסט ולטריין, אני לא מבינה? כי הרי רק ה-X מנבל... תראי מה קיבלתי. קיבלתי טבלה שנראית ככה, לכל living area, רנדומלי כלשהו, אני אתן גם את המחיר שלו, מהטבלה המקורית. אוקיי. אותו דבר אני עושה, אני עושה גם לטריין וגם בטסט. זה במקרה הטסט, אבל הטריין יראה בדיוק אותו דבר. אבל כל הקטע של הקבוצת אימון זה כאילו... באמת היא מתאמנת, היא יודעת מהי התוצאה, ולפיה היא מתאמנת. בסדר? היא מנסה למצוא משהו שמתאים לתוצאות. עוד שנייה תביני יותר טוב. סבבה. אז הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות, זה לעשות סקיילינג. ולמה אנחנו צריכים לעשות סקיילינג? שימו לב, הערכים פה הם מאוד גדולים. אתם רואים 220 אלף, יש גם 600 אלף. כשאני אריץ אותם בפונקציות שלי, יהיו פה הרבה מכפלות והיו פה הרבה חזקות, וסכומים של חזקות, ולכן מה שאני עלול לקבל זה אוברפלו. זה צד אחד, זה סיבה ראשונה. סיבה שנייה היא כי אני רוצה גם להבין מה השגיאה שלי. אז אני רוצה להכניס הכל, לטווח ערכים שהוא מוכר לי. אני יכול להבין מה כמות השגיאה שלי. אם השגיאה שלי קרובה ל-1, אז היא גבוהה, אם היא קרובה ל-0, אז היא קטנה. אז בואו נהפוך הכל בין 0 ל-1. אז אני משתמש בשני סקיילרים, אחד עבור ה-x, השני עבור ה-y, וכרגע שימו לב, מעכשיו והלאה אנחנו רק מאמנים. לאמן זה על ה-train set. אני לא אגע ב-testing set. הטסט, זה אחרי שהכל מוכן. בסוף, בסוף, בסוף. אחרי שלמדתם למבחן, בסוף מגיע המבחן. בסדר? עכשיו אנחנו עדיין לומדים, אנחנו מאמנים את המודל שלנו. אז שימו לב שאני מייצר סקיילרים אחד ל-X, אחד ל-Y, וה-X הוא data frame, אז אין לו בעיה להיכנס לפונקציה הזאת, לפי transform, כי היא מקבלת data set, data frame, אבל... ה-y הוא עמודה, ולכן מה אני צריך לעשות? להפוך אותה להיות טבלה. אז אני מכניס אותה פשוט לתוך pd נקודת, לתוך הבנאי. זאת אפשרות ראשונה. מה עוד יכולתי לעשות? יכולתי להגיד כזה דבר, יש לי את הטבלה הזאת, נכון? train df. אז איך אני יוצר עמודה שיש בה רק את ה-x? אני אגיד train df, מרובעים מרובעים, ואיך קוראים לעמודה הזאת? living area. זה ה-x שלי, אז אני אשים אותה פה. ואם אני רוצה רק את ה-y, אז ה-y זה הפרייס. בסדר? אז זה אותו דבר, כמו מקודם. תבחרו אחד מהשניים, רק שתבינו שפה אנחנו צריכים להעביר עמודות. בואו נסתכל על אחד מהערכים, רק שתראו איך זה יתקבל, שבאמת קיבלתי... עמודה שהיא
מנורמלת, אתם רואים את הערכים בין 0 ל-1, ושימו לב מה מתקבל, לא מתקבלת עמודה, או כמו שאנחנו מכירים של פנדז, זה, אם אני אעלה למעלה מהר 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 מהר, זה נמפה ירי. זוכרים שמסקלריזציה, מנרמול, אני מקבל נמפאי ארי. אז מה שכתוב פה scaled, זה נמפאי ארי, NDRA, זה ארי של נמפאי. אחלה. גיא. כן. נראה לי שפספסתי, למה שמת את ה-Y גם בטבלה? הרי אמרנו שזה עמודה, לא? כן, אני רציתי לשים הכל מסודר. אוקיי. לעשות אוקיי. טבלה אחת של הטריין, טבלה אחת של הטסט. לא, למטה כאילו, ממש פה, בשורה, כן, בשורה בדיוק זה. כי הפונקציה הזאת, פי טרנספורם, יודעת לקבל עמודה. לקבל טבלה, לא לקבל עמודה. אז למה מההתחלה לא בעצם, כאילו, למה מההתחלה אמרנו שזה יהיה עמודה? כי בשביל הפונקציה הזאת, הייתי צריך לשים אותה כעמודה. הבנתי, אוקיי. אז אני חייב להתאים את עצמי, פונקציה אחת יודעת לקבל ככה, השנייה יודעת לקבל אחרת, אבל זה קל לי, אני מתגבר על זה, ברגע שאני שולט על העניינים, אז הכל בסדר. שטויות, זה לא סינטקס כזה מסובך להפוך עמודה לטבלה. הנה, כן, עמודה לטבלה. יאללה, הגיע הזמן להתקדם. בואו נעשה טריינינג. יאללה. אז מה הטריינינג עושה בעצם? הוא מנסה למצוא איזושהי פונקציה, שהיא פונקציה ליניארית. מה זה פונקציה ליניארית? y שווה תטא 0 ועוד תטא 1 כפול x. x זה המשתנה הבלתי תלוי, אני נותן לזה תטא 1 שזה השיפוע של הקו הישר, ותטא 0 שזה נקודת החיתוך עם הצירים. ואז אני מקבל את ה-YP, את ה-Y predicted, את המחיר שאותו ניבא המודל. עכשיו, המחיר הזה הוא לא בהכרח המחיר האמיתי, נכון? מהו המחיר האמיתי? YA זה ה-Y actual, המחיר האמיתי האקטואלי, זה המחיר שאותו ניבא המודל, ועוד איזה פספוס של המודל. הפספוס זה הרזג'ו, השארית. מהי השארית? זה בעצם ההפרש בין מה שהמודל ניבא לבין מה שהמחיר המקורי היה. נכון? אם המחיר המקורי הוא היה 200,000 והמודל ניבא 190, אז ההפרש ביניהם הוא 10,000. אם המחיר המקורי היה 200,000 והמודל ניבא 210,000, אז ההפרש הוא מינוס 10,000. אז ההפרש הזה זה השארית, זה כמה רחוק אני מהתשובה המדויקת. עכשיו שאנחנו דיברנו על זה, אפשר סוף סוף להבין או שמה שאנחנו מחפשים זה את הקו הישר הזה. והקו הישר הזה אנחנו יכולים לקבל אותו על ידי מציאה של תטא 0 ותטא 1. אז בואו נראה איך אנחנו מוצאים את התטא 0 ותטא 1 הזה. יש למזלנו ספרייה שיודעת ליצור לי את הקו ישר הזה, אתם נותנים לי את הנתונים, את ה-X ואת ה-Y, והיא כבר תיצור לי מודל לפונקציה, או לספרייה קוראים scalar.linear-model, לאובייקט שיודע ליצור לי linear model, קוראים linear regression, אז הנה, LM, זה קיצור של linear model, שווה ל-linear regression. אנחנו יוצרים linear regression, ועכשיו אנחנו נעשה fitting. Fitting זה ליצור ממש את הקו הזה. אז הפונקציה נקראת fit. מה היא יודעת לעשות? מה היא יודעת לקבל? היא יודעת לקבל את ה-X ואת ה-Y. עכשיו אני מזכיר לכם, אנחנו עובדים עם משהו שהוא כבר אחרי scaling. אז אני אקח את ה-X train scaled, ואני אשים אותו פה ראשון, ואת ה-Y train scaled. זהו חברים, זה הכל, זה כל התורה. המודל הזה כבר יעשה את הכל בשבילנו, ימצא את הקו, הפונקציה הזאת, האובייקט הזה, linear regression, יפעיל את הפונקציה fit, ימצא את הנוסחה שמתארת לנו את הקו הישר. אם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים אפילו להוציא את המקדמים, את התטא, תטא 1 זה השיפוע, הסלופ, ואת האינטרספט, האינטרספט זה נקודת החיתוך עם הצירים, זה התטא 0. בואו נצייר לכם את זה רק שנייה אחת שנבין. אם זה הקו הישר שאותו קיבלתי, אז נקודת החיתוך זה התטא 0, תטא 0, והשיפוע, השיפוע הזה, כן?
זה בעצם התטא 1. זה ה-X וזה ה-Y. אז מה אנחנו נגיד? ש-Y שווה תטא 0 ועוד תטא 1 כפול X. אז זה מה שאנחנו רוצים, תטא 0 ותטא 1, כי X כבר יש לנו. אז אם אנחנו נריד סוף סוף את ה... את התא הזה, אנחנו נראה שאנחנו יכולים ממש לקבל את הנתונים האלה, ותראו, קיבלנו נוסחה. המחיר שווה ל-0.079 ועוד ככה ככה, כפול ה-living area, תטא 0, תטא 1. הצלחנו לחלץ אותם. עכשיו שיש לי את הנוסחה הזאת, אני יכול להפעיל אותה על כל אחד מה-X'ים שתתנו לי. תנו לי איזשהו ערך מה-Living Area, מאותו טסט, מה-Training Set, ואני אעשה פרדיקציה, אני אגיד לכם מה אני מקבל. אז בואו נראה איך עושים את זה. אז יש לי ממש פונקציה שנקראת Predict, שהיא מקבלת את ה-X'ים. עכשיו, אני כרגע עובד על דאטה סט שהוא מנורמל, אז אני אכניס לפה את ה-X-Train. scaled, ואני אקבל בעצם מערך NPRA של NumPy, שהוא של כל המחירים המנורמלים שאותם חיזה המודל. עכשיו, מכיוון שהם מנורמלים, זה לא יעזור לי אם אני אסתכל עליהם, אני רוצה להסתכל עליהם בחזרה בטווחים שאני מכיר, בטווחים של אלפי דולרים. אז אני יכול להשתמש מאותו סקיילר, זה הסקיילר המקורי שעשה לי את הנרמול, אני יכול להפעיל עליו פונקציית היפוך, inverse transform. כלומר, inverse תעשה אחורה, תעשה את הפעולה ההפוכה, תחזיר לי, קח את מה שכבר עשינו לו סקיילינג, ותחזיר לי אותו בערכים המקוריים. כלומר, קיבלתי תוצאה מנורמלת, אני רוצה לעשות לה היפוך של הנרמול, חזרה לערכים הגדולים, ותראו, קיבלתי NumPy array עם ערכים שהם בהחלט מספריים באלפי דולרים, עם איזה דיוק מאוד מאוד גבוה, כן? יש לי כל כך הרבה ספרות אחרי הנקודה, זה לא כל כך מעניין אותי. אז בואו נעשה עוד קצת מודיפיקציה. קודם כל אני רוצה להכניס את זה לתוך עמודה של פנדז. אז תראו, יש לי pd.series שקיבל את ה-fitted price במקום ה-0, כלומר את העמודה הזאת, רק את העמודה הראשונה. זה בעצם כל הערכים שלי, הערכים אחרי חזרה לנרמול. ואני רוצה לתת להם גם אינדקסים, אז את האינדקסים אני מביא מהמקורי, מה-white train, ואני רוצה גם להביא להם שם לעמודה הזאת, אז אני כבר נותן לה שם, predicted train price. עכשיו, את הכל קצת יותר מדי מדויק לי, ראינו שהמספרים הם עם הרבה ספרות אחרי הנקודה, אז אני מוסיף להם number of digits 2, בעצם אני מעגל לשתי ספרות אחרי הנקודה. איך זה ייראה בסופו של דבר? אני אראה לכם כבר את התוצאה הסופית, כי התוצאה הסופית זה פשוט לקחת את ה-predicted train price הזה, להוסיף אותו על ידי merge, לעמודת ה-Train DF. ועכשיו Train DF כבר מעודכנת. איך היא תיראה? אני אדפיס אותה. הנה, כבר פה מודפסת לי. היא נראית ככה. אז יש לי פה את ה-X המקורי. יש לי פה את המחיר שקיבלתי כנתון, זה המחיר שהופיע בטבלה. ויש לי פה את המחיר שאותו המודל ניבא. ובואו נראה כמה אנחנו רחוקים. אז כדי לקחת אחד רק מהנתונים פה, אם אני רוצה משהו שמעניין אותי, אני יכול להשתמש פשוט ב-ILOC ואת האינדקס, ואז לקבל שעבור בית עם 3,000 בערך סקוויר פיט, המחיר המקורי זה 277,000, והמודל ניבא 273. אז זה סתם דוגמה אחת, אבל אני לא יכול לפי דוגמה אחת להגיד אם המודל שלי הוא טוב או לא טוב, אני צריך להסתכל על כל הנתונים בטבלה, ואני רואה כל מיני הבדלים. אני רואה נגיד בין 328 ל-250, אז יש פה פספוס יחסית גדול. לעומת זאת, אני רואה דברים שהם יחסית לא רעים, כמו 128 מול 124, נכון? 118, אוי, ותראו, 118, 195. אז אני ככה לא יכול להגיד אם המודל שלי הוא טוב או לא טוב,
אבל אני כן יודע שזה המודל הכי טוב שיכולתי למצוא, על פי הנתונים שיש לי. בסדר? כן. היה לך איזה משהו למעלה בפונקציה, כאילו בהרצאה, רגע, הנה, בהרצאה של השלושים. למה עשית פיטד פרייס משהו ממשהו עד אפס? אם אני אדפיס לך אותו, אז תראי איך הוא נראה. הוא נראה ככה, זה עמודה דו-ממדית. זה בעצם, אוי, זה כזה ארוך. הרי כאילו, אוקיי. זה הרי דו-ממדי, אז אני רוצה רק את העמודה הראשונה. רואה? אז אני אומר לו רק את העמודה הראשונה. העמודה, אוקיי. בסדר? כתוב פה רק את העמודה, כל השורות מהעמודה הראשונה. ככה זה מחזיר לי את הנתונים, אז אני חייב לעשות את התאמות בצד שלי. יאללה, אז עכשיו שיש לי את כל בעצם את כל מה שהפונקציה ניבאה, אני יכול לחבר בין הקווים האלה ולקבל את הקו הלינארי הזה שהפונקציה מצאה לי. אתם רואים, אז יש פה ממש את כל הנתונים, בעצם את כל מה הירוק זה המקורי, אתם רואים, זה ה-white train, הפרייס המקורי, והקו, שזה אתם רואים, הליין באדום, זה הסקאטר של ה-predicted train price, מה שהמודל ניבא. אז המודל ניבא איזה קו ישר, ומה שבאמת היה זה הפיזור הזה פה. טוב? אז תראו, עד פה בעצם אנחנו אפשר להגיד שלמדנו איך מייצרים מודל לינארי. עכשיו אנחנו צריכים קצת לחפור יותר לעומק, כדי לראות שבאמת אנחנו רק הרצנו, אנחנו לא מבינים בעצם איך הדברים עובדים. אז ב-10 דקות רבע שעה שנותרו, אני רוצה להראות לכם איך הדברים עובדים מאחורי הקלעים. איך בעצם הקו הזה, איך הפונקציה בעצם מצליחה להתאים אותו. אז בזה נעסוק, הפונקציה משתמשת בפרוסס, בתהליך שנקרא gradient descent. למדתם על זה בהרצאה. בעצם אנחנו נסתכל על שגיאה. מה זה שגיאה? שגיאה זה כמה רחוק אני, yi זה המחיר המנובה, מה שהמודל ניבא, מ-y כובע כזה, שזה המחיר האמיתי. כמה הפרש גדול. ואפשר להסתכל על זה. זה לא הפוך? זה לא משנה, זה בערך מוחלט. אחד מהשתיים. y כובע זה וואי קובע זה אמור להיות המודל. זה לא משנה, שזה יהיה המודל. אבל זה בערך מוחלט או בריבוע, אז הסימן פה לא רלוונטי כל כך. אז אני רוצה לראות כמה הניחוש שלי רחוק מהאמיתי. אז אני יכול להסתכל על זה בערך מוחלט, ואז אני עושה ממוצע של סכום כל השגיאות, סכום כל הדיפרנסז האלה, ההפרשים. אני יכול גם להסתכל על המין סקוורד ארור, על ה-MSE, ואז אני מעלה בריבוע את השגיאה. מעלה בריבוע את השגיאה. לא יתבטא לך לדעתי, בגלל זה הם מעלים את זה בריבוע. כדי שזה לא יתכנס בין הסטיות השליליות לחיוביות, נראה. כן, זה אין לי סימן, אני מאבד את הסימן, כי אני מעלה בריבוע. ואני גם יכול לעשות שורש אחרי שהעליתי בריבוע, שזה נקרא root mean squared error. אז זה כל האפשרויות שיש. אנחנו היום נסתכל כדוגמה דווקא על ה-MSE, הוא הכי פופולרי, ואנחנו נראה איך עובד הגרדיאנט דסנט הזה, האלגוריתם שבעזרתו אנחנו מוצאים את הקו הישר. אז הגרדיאנט, מה זה גרדיאנט? גרדיאנט זה נגזרת, פעם אחת לפי, בעצם נגזרת לפי כל אחד מהמשתנים. אז יש לנו שני משתנים, X ו-Y, אנחנו בעצם גוזרים לפי ה-X ולפי ה-Y. אז פתחתי פה יש פה הסבר של איך בדיוק זה עובד, זה יותר תיאורטי, אז פחות ניכנס לזה בהרצאה. מבחינתי אני רק רוצה להגיד לכם, קיבלנו נוסחה עבור הנגזרת לפי ה-X, לפי ה-M, כאילו השיפוע של ה-X, ופעם אחת לפי ה-C. אז אני גוזר פעם אחת, פעם שנייה, ומקבל שתי נוסחאות שונות. בעצם זה יעזור לי למצוא את התטא, ואת התטא 0 ותטא 1. ויצרתי עבורכם, אתם לא צריכים להיכנס לעומק של הפונקציה הזאת, אני רק אגע בה בנקודות כואבות מה שנקרא,
מה הפונקציה הזאת עושה? היא מתארת לנו את התהליך של הגרדיאנט דסנט. יש פה בעצם מעבר של נקרא איטרציה. איטרציות זה מספר הפעמים שאני אנסה לשפר. מה זה לשפר? זה למצוא התאמות לאיזה קו ישר. ואיך אני אחליט מהו הקו הישר? אני בעצם נע בכיוון הנגזרת. מה זה אומר נע בכיוון נגזרת? יש לי שגיאה. בואו נעשה איזה דוגמה. תזכרו, יש לי כזה דבר. יש לי בעצם ציר שהוא ציר ה-Y, שפה זה השגיאה. ויש לי עוד ציר שאומר מה יהיה התטא 0, ויש לי עוד ציר, שהוא הציר הזה, שאומר מה יהיה התטא 1. ועכשיו, מה שקורה, אם אני מצייר את הפונקציה הזאת, היא נראית כמו משהו כזה. כמו איזה, איך קוראים לזה בעברית? קערה. משהו קעור כזה. עכשיו, כל פעם יהיה לי, אני אתן איזה x, איזה תטא 0, תטא 1, ויהיה פה איזה ערך. אני אעשה נגזרת, ואז אני אתקדם בקפיצה בכיוון הנגזרת. קצת לפה, קצת לפה, בהתאם לתטא 1 ותטא 0 שאני אשנה. אז אני אכוון את התטא 1 ותטא 0, והשאיפה שלי היא להגיע למקום שבו מה? שפה השגיאה היא נמוכה ביותר. אני רוצה לרדת בשגיאה, לרדת, לרדת, לרדת בשגיאה. אז אני מתקדם בקפיצות. עכשיו, אתם רואים, אני יכול לקפוץ בקפיצה גדולה, אני יכול לקפוץ בקפיצות קטנות. מה קובע לי את הקפיצות האלה? זה בעצם ה-learning rate, שזה בעצם איזה פקטור שאני אומר כמה גדולה הקפיצה שלי. ויש פה, ראיתם את זה גם בשיעור, יכול להיות שאני אקפוץ... האלפה. כן, זה האלפה שלי. יכול להיות שאני אקפוץ גדול מדי, במקום, אני אפספס את הנקודה הזאת, אני אתחיל לעלות. כאילו, אני אתרחק. אז חשוב לי שהקפיצות לא יהיו גדולות מדי, כדי שאני אוכל למצוא, לתפוס את הנקודה הזו. איטרציות זה כאילו כל פעם, כל כמה זמן אני מכוון את עצמי. אז עכשיו, אחרי שהבנו פחות או יותר מה, איך אני מוצא את המינימום פה, בעזרת נגזרות, אני גוזר ומתקדם בכיוון השיפוע, השיפוע הוא כלפי מטה, אז אני ארד כלפי מטה, אז אנחנו יכולים להריץ את הפונקציה הזאת. מה שאני עשיתי, זה אחרי שקיבלתי כל פעם תטא 0, תטא 1, הרצתי עבורכם איזה קו כזה, שנותן לנו את ההתקדמות של, של הפונקציה. תראו, אם אני עכשיו יורד, אתם רואים שהפונקציה רצה, רצה, נותנת לנו פלטים, היא אומרת לי מה השיפוע, זה ה-M, מה הקבוע שזה ה-C, כאילו התטא והתטא 1 ותטא 0, ואז קיבלנו כזה דבר, תראו. כל איטרציה אני נותן קו, כל 10,000 איטרציות אני נותן קו. אז הקו מתחיל פה למטה ומתקדם, מתקדם, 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 עד שהוא מוצא את המודל האופטימלי מבחינתו. אז אתם רואים, אני מתקדם, מתקדם, מתקדם. 10 פעמים רצתי, 10 איטרציות, וכל הנתונים הם פה בעצם. פה, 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 פה. בואו נעיף את זה. בסופו של דבר אני מקבל, אתם רואים, הפונקציה הזאת מחזירה לי את השיפוע, שזה ה-M, את הקבוע, שזה בעצם התטא 1 והתטא 0, והיא גם נותנת לי, תראו, פלט של כמה זמן, אני התחלתי למדוד, גם פתחתי טיימר בהתחלה, טיימר בסוף, ותראו, הפונקציה הזאת רצה, תראו כמה, היא עדיין רצה, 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 ולקח לה 6 נקודה, איפה זה? הנה, 6.8 שניות. אז אם לפונקציה על גרף כזה, על באמת, על גרף כזה קטן, כאילו, כלומר, על טבלה כזאת קטנה, לוקח 6 שניות, תראו לכם על מה קורה על טבלה של מיליוני ומאות מיליוני ואפילו מיליארדי שורות. בסדר? אז זה רץ ורץ ורץ ורץ, עד שהוא מצליח להתכוון. ופה אנחנו רק על x1, מה אם יהיה לי הרבה יותר x'ים להתחשב בהם, הרבה יותר עמודות. טוב, אז נשאר לנו עוד 5 דקות, ובואו נתקדם כמה שנוכל. יש פה תרגיל. לפני כן, רגע, בואו שנייה נתן פה איזשהו predicted price. נראה שאין הבדלים, כי
כאילו מה שאני הצלחתי, זה הגרדיאנט דסנט, הצלחתי לחשב איתו עבור 3,000 סקואר פיט, זה 273, מאוד דומה למה שקיבלנו מהמודל של SK-Learn. אז אתם לא צריכים להשתמש בפונקציה הזאת, בפונקציה שלי, של הגרדיאנט דסנט, תשתמשו במודל, כאילו בספרייה, זה בסדר גמור, זה עושה אותו דבר, וסביר להניח שהם עשו עבודה יותר טובה ממני. הם צוות ועובדים וזה, וזה רק אני שכתבתי איזה משהו. טוב, את תרגיל אין לנו זמן לעשות, זה בסדר, גם לא הספקתי עם כל האחרים לעשות את התרגיל. מה שכן אני רוצה לעשות בכל מקרה, זה רק להראות לכם את הפתרון של התרגיל הזה. פשוט נריץ אותו. בסדר? אז אני אביא את הפתרון לפה. בואו נלך שנייה לתרגיל, ואני אריץ עד לפה. איך מריצים עד לפה? אני מסמן את התא הזה, run time, run before. ואז הכל רץ, כדי שיהיה לנו את הדברים, מתחבר, רץ, נראה שהכל בסדר. טוב, אז התרגיל אומר ככה, בואו תעבדו על ה-USA Arrest. USA Arrest זה טבלה שיש בה לכל 50 מדינות בארצות הברית, בשנת 1973, ולכל 100,000 איש, את מקרי הרצח, מקרי התקיפה, מקרי האונס, לא עלינו, ואת כמות או אחוז האוכלוסייה שגרה באזורים אורבניים, כלומר בערים. אוקיי? עכשיו, בסך הכל יש 50 שורות ו-4 עמודות, describe, אנחנו רואים שמקרי הרצח זה 7.78, יש 170 מקרי תקיפה בממוצע, במדינות, וכן הלאה וכן הלאה. אין לנו ננים, ועכשיו שואלים אותנו האם צריך לנרמל את הטבלה הזאת. אז בואו נסתכל שנייה על הטבלה מבחינת ערכים. אתם רואים שכל הערכים פה הם בסביבות פלוס מינוס בין, בואו נגיד, בין 10 למאות. כלומר, מבחינת הסקיילינג, אנחנו בערך באותו סקייל. אז אין לי למה להעביר את זה למספרים קטנים יותר. גם מה עוד שהטבלה כל כך קטנה והמספרים הם יחסית קטנים. לא מדובר במאות אלפים, במיליונים, אלא במאות, אז המחשב שלי יוכל להתנהל עם זה. בסדר? אז אין פה סיבה לנרמל. אז אנחנו נוותר על הנרמול, פשוט ככה. נריץ קורלציה, ובואו נריץ את הכל שוב. נריץ קורלציה, וטבלת קורלציה, והטבלה הזאת אנחנו מחפשים איזשהו משהו מעל 0.85, אנחנו לא רואים, ואנחנו נחפש, אבל כן נחפש זוגות, כי תראו, לא אמרו לנו מה אנחנו מנסים לנבא בכלל. השאירו את זה פתוח פה. אז אני רק אספר לכם מה התוצאה. אנחנו רוצים לראות זוגות שיש ביניהם קורלציה גבוהה. אז אתם רואים שבין אסולט למרדר יש קורלציה גבוהה. כלומר, בהינתן מספר מקרי התקיפה, אני יכול לנבא מה יהיה מספר הרציחות. אוקיי? זה מה שאנחנו הולכים לעשות. אז אנחנו מכינים את איזה פלוט, ובאמת אנחנו רואים שאפשר להריץ פה קו ישר. בהחלט אפשר להעביר פה איזה קו ישר, נגיד כזה, שהוא משקף לנו איזה מגמה לינארית בין מקרי התקיפה למספר מקרי הרציחה. הרצח, סליחה. ועכשיו מה? בואו נחלק לטסט ולטריין, כי אנחנו עובדים רק על הטריין. אוקיי, אז עשינו את זה, וניצור מודל linear regression, אז אנחנו גם את זה עשינו, קיבלנו איזושהי נוסחה, בואו נעשה פרדיקציה, אז בדיוק כמו שעשינו מקודם, כאילו באמת, איך פותרים את זה? הולכים לראות דוגמאות ומעתיקים ומשנים מה שצריך, כי אנחנו מבינים איך הדברים עובדים. ואז קיבלנו איזשהו טבלה, שיש בה את הניבוי של המקרה הרצח לעומת המקרים המקוריים, האמיתיים. אז אנחנו רואים שאנחנו לא רחוק, 5.2 מול 6, 2.94 מול 2.2, 11 מול 15, טוב קצת רחוק,
7 מול 4.5, אז יש קרובים ויש רחוקים, אפשר לצייר הכל בתוך פלוט, וקיבלנו את הקו הישר שהמודל מצא. אז יופי, אז להיום באמת התקדמנו מאוד מאוד יפה, מצאנו את המודל הליניארי. סוף סוף הצלחנו קצת לדבר על מודלים, על מה שנקרא supervised learning, לא אמרתי אבל צריך להגיד את המילה הזאת, למה זה supervised? כי אנחנו בעצם נותנים דוגמאות, אנחנו מאכילים את את המחשב שלנו גם בשאלות וגם בתשובות, אז כאילו אנחנו מנחים אותו, אנחנו אומרים לו supervised learning, ובסך הכל התקדמנו יפה, אבל מה פספסנו? בעצם לא אמרנו כמה טוב המודל שלנו, אם בכלל הוא, איך אני יכול להחליט אם הוא המודל הטוב ביותר? אני צריך לתת לו איזה ציון. ואיך נותנים ציון? זה בעזרת מה שנקרא evaluation matrix, ואת זה נלמד בשבוע הבא. זהו חברים, זה הסוף של המחברת הזאת. שאלות, אני פה כמובן, ואם אין שאלות, אז שמתי לכם, אני אשים לכם מטלה באתר. המטלה... אוקיי, okay, תרגיל הוא... אוקיי, okay, תמשיך, לא משנה. התרגיל הוא לשלושה שבועות, בסדר? התרגיל הוא לשלושה שבועות, והוא... אתה יודע כמה ממנו אנחנו יכולים כבר לעשות? כן, אפשר 17 שאלות מתוך 23. וואי, אוקיי. בסדר, אז יש לכם... כי כל ההתחלה היא יחסית הכנות. הכנות, ואת כל ההכנות עשינו עכשיו. ההמשך יהיה לבחור את המודל הנכון, ועוד לא סיימנו לראות את כל המודלים, יש לנו עוד איזה שבוע, שבועיים, לפחות שבועיים. ולכן יהיה לכם אחרי השבוע האחרון עוד שבוע, אז זה זמן טוב להתקדם, לאט לאט, להסתכל, תראו, יכולתי לתת לכם, לשים הכל בסוף, ולהגיד לכם, יש לכם שבוע לעשות הכל מההתחלה עד הסוף, אחרי שלמדתי הכל. אבל אני חושב שיש בינינו אנשים שיכולים להרשות לעצמם, או לא יכולים להרשות לעצמם להספיק הכל בשבוע, אז אני נותן להם את האפשרות לפרוס את הדברים על פני שלוש שבועות. אני מקווה שזה עוזר. עדיף ככה, זה נותן זמן לחומר לשקוע. כן, זה גם עניין שצריך את הזמן הזה בחומר, אני מסכים. טוב. אני אשמח לשאול אותך שאלה. נכון, כשלמשל, אני אקביל את זה לשיעורי בית, כי כרגע לא עולה לי משהו אחר, אבל עבדנו על הקובץ של המחירות, והיינו צריכים בעזרת הבינס לייצר עמודה של ה... שלב המחירות. ואז אמרת לנו להוריד את העמודות שאנחנו חושבים שלא רלוונטיות. אם אנחנו יצרנו את העמודה של ה-sales level, זה עמודה שאנחנו צריכים, של ה-sales level, של הרמת מחירות. זה היה rating level, rating. rating bin, סליחה. זה נחשב ש... כאילו, לא נחשב צריך להוריד את זה, לא להוריד את זה בגלל שאנחנו יצרנו את העמודה הזאת? לא, זה לא הכוונה למה שאתם יצרתם. אם אתם יצרתם, אז אין סיבה להוריד את זה. כן, גם אם אין לה מיתם גבוה, אם היא לא רלוונטית. כן. הבנתי. עכשיו, יש עמודות שיכולות באמת להשפיע, ויש כאלה שלא, ואנשים שאני רואה את זה... השאלה הזאת, התשובה אליה היא מאוד פשוטה. יש שם שתי עמודות, אני כבר אומר, שתי עמודות, שאחת מהן לא תעזור לי בשיט, סליחה על הצרפתית, היא לא נותנת לי שום דבר, היא לא תורמת לי שום מידע, היא סתם איזשהו מספרים, סידורים. אז אין לי מה לעשות איתה. והעמודה השנייה, היא עמודה שכבר הנתונים בה מופיעים בעמודה אחרת, אמנם תחת כותרת אחרת. גיא, שנייה שנייה, אני עוצר אותך. זה הוגש כבר, אז אתה יכול פשוט להגיד את המש... זה כאילו מת כבר. אז כאילו רק כולם... אז העמודה השנייה, זו העמודה שבה כתוב את הכתובות של הברנצ'ים. סבבה. נכון? כאילו מה יעזור לי הכתובת והברנצ'ים? אז כל פעם ירוגים את הכתובת של הברנצ'ים, כתובת של הברנצ'ים. זה אין לי מה לעשות עם זה. אז אני מעיף. הבנתי. ונגיד תאריך. למה לא להוריד גם את התאריך? אם מעניין אותי המודל, יעניין אותו, מה ה... מתי נמכר הכי הרבה דירות? מתי העונה הכי טובה למכור, שיגיע לי לקוח כזה וכזה. אז זה כן רלוונטי בעצם. כן, יכול להיות רלוונטי למודל מסוים. לכן לא דיברתי על מודל בכוונה, כי עוד לפני זה.
עוד לפני זה אני רואה משהו שמופיע פעמיים, אני מעיף. עוד לפני זה אני רואה משהו שהוא מספר סידורי, שאני לא עכשיו שואל מה המספר הסידורי הטוב ביותר, אין כזה מודל. זה לא הגיוני למודל, אני מעיף. ולכן לא נתתי לכם איזה מודל מסוים, כדי שתפתחו את הראש. הבנתי. זהו, כי נגיד, היה לי קצת דילמה על זה, כי מצד אחד תאריך כן יכול להשפיע, מצד שני הוא גם לא נותן לי שום אינדיקציה על כלום, אבל בסדר, זה העמודות שבאמת סימנתי בסך מה שאמרת. לא, אני יכול להשפיע, את יכולה לבסס שאלה מודלית על סמך תאריך, את יכולה להגיד מה החודש הכי טוב שככה וככה, מה יהיה בחודש הבא. תני לי חודש, תני לי תאריך, ואני אגיד לך מה יהיה צפי המחירות. הבנתי. תני לי את עונת השנה, ואני אתן לך את המחירות. הבנתי. כן, תודה רבה, גיא. בבקשה. שיהיה לך שניים. עוד משהו, חברים. תודה רבה, שבוע טוב. תודה, גיא, שבוע טוב. תודה, שבוע טוב. גיא, אני רוצה להישאר איתך משהו אישי, אז שהם ירדו, אני אשאר איתך שנייה. אין בעיה. אז אני גם מפסיק את ההקלטה. סגור.